גדל והתקדש שמי רבה. ועל מה דברה קירותי, וימליך מלכותי, ויצמח פורקני, ויקרב משיחי. Explain this how I feel, us. You have to leave now. בחייכון וביומיכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. There is something very, very wrong here. We have to go now. It won't let you live. Mrs. Litvak, what won't let me leave? The magic. It will make you see terrible things. ועל מה דברה קירותי, וימליך מלכותי, ויצמח פורקני, ויקרב משיחי. בחייכון וביומיכון, ובחיי בכל בית ישראל, בעגלה ובחיים ובחיים ובחיים. The Mazik will find another broken person. Behind you.